בעצם אנחנו בפרק שער ב' פרק ו', אבל צריך להתחיל קצת לפני כן מפרק ה', רק את הנקודה הראשית בפרק ה', למה הרבה מאוד חיים מוולוז'ין, הרבה מאוד אנחנו פה בספרים האלה, זה בעמוד קוף ח', למי ש... קוף ח', יש בתחילה בקוף ה', שם זה תחילת פרק ה', ושם בעצם הרבה מאוד מדבר את חיים מוולוז'ין על שני עניינים. אנחנו עכשיו בעניין של הברכות, נזכיר לעצמנו, ברוך אתה השם, זה מופיע בעצם בהרבה מאוד וריאציות, ברוך אתה השם, לא שאנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא, אלא אנחנו בעצם מתפללים ומבקשים שבזכות המצווה, אשר קידשנו, הוא קידשנו במצוותיו, האתה יתברך. מה זה האתה יתברך? ההופעה בעולם תתברך. ברוך אתה, האתה שלך, השכינתי, קודש הבריך הוא שכינתי, חוזר קצת על הראשונות, כי הרבה זמן לא למדנו, הקודש הבריך הוא קדוש מלמעלה, שכינתי מלמטה, הקודש הבריך הוא מברך, מתאסף על השכינתי. צריך לשאול שאלה, כמה זמן כבר מתוסף מהקודש הבריך הוא על השכינתי? אלפי שנים, אלפי שנים, הרי הברכות נתקנו על ידי אנשי כנסת הגדולה. זה, יש כבר יותר מ-2,000 שנה, מתחילת בית שני. תחילת בית שני זה... בית שני נבנה ב... מי שזוכר, 3,400, אנחנו היום ב-5,700 ומשהו, זה אומר כבר 2,300 שנה, אנחנו מתחילת הברכות, התיקון של הברכות, ואנחנו כל הזמן מתפללים, אומרים שיתברך, תתברך הופעתו בעולם. נעצור רגע, האם הופעתו אכן מתברכת בעולם או לא? האם הופעתו של הקדוש ברוך הוא? לאט לאט יש יותר ויותר הופעה של הקדוש ברוך הוא או לא? מה אתם אומרים? מה? במה? במה זה בא לידי ביטוי? זה כל האנשים יותר מוסריים. מה? זה כל האנשים יותר מוסריים פעם? יותר מוסריים? אני לא בטוח. ישראל מתגדלים, וגם באומות העולם מדברים, אפילו הרמב״ם הרי אומר שאפילו הופעת הדתות, הופעת הנצרות אפילו, והאסלאם, שכל שם המשיח מבואר באיים הרחוקים מדברים, אומר הרמב״ם בסוף הלכות מלאכים. וזה הנוצרי והישמעאלי שעמד, וכולם מדברים, נכון, שיש, אתה אומר, יותר מוסרים, יש דאעש, ויש טליבן, ויש בוקו חרם, ויש חיזבאללה, ויש נו עוד, ויש הג'יהאד האיסלאמי, ואת החמאס, ואת הצדיקים של הרשעות הפלסטינאית, וכמובן, כולם... העולם הערבי. מה? העולם הערבי יותר מסתכל. העולם הערבי. העולם הערבי זה עולם של רוע, עולם של פיצוץ. אמרתי לכם שהיה סרטון, לא יודע, עולה פעם לחפש אותו זה לפני שנים על הוויכוח, על הדיון שבין דוקטורית אחת, דוברת ערבית, זה ערבייה מהזה, עם קאדי, שאמרה, אמרתי, חזרתי את זה כמה פעמים על זה, שבסרטון הזה, לפני כמה שנים, זה היה, שהיא אומרת לו, תסתכלו מה אתם עושים ומה היהודים עושים, היהודים, כל מקום שהם נוגעים בו, נהיה זהב, פורח וזה, ואתם מתפוצצים, הורגים, משמידים, זה, אתם, לא, תלמדו מה היהודים קצת. והוא צועק לה, כופרת, כופרת, את צריכה למות, את צריכה זה. אמרתי, פלא שהיא שרדה, שלא היא שעתיים אחר כך לא נרצחה באיזה בגועה, שעשו לה, כן? אבל העולם מכיר, מכיר בישראל, מכיר בזה, ומכיר גם בשם השם. השרם אומר, שם השם מפורסם בעולם יותר, הרבה יותר. והעולם מתקדם, העולם, אתה אומר שאנשים פחות מוסרים, אבל העולם... יותר דואג, נגיד, כשיש מפולת, כשיש... זה, העולם דואג, שולח משלחות הצלה. זה היה לפני 1,000 שנה, זה היה דבר כזה. היה רעידת אדמה. רעידת אדמה, תסתדרו, תשברו את הראש, כל אחד יעשה מה שהוא יכול. מה שלא, לא, אין. היה מגיפה. מגיפה, זהו, היום. זה באמת כן התרבות המערבית. שמה? יש מיני של דאגה לאחר, התרבות המערבית.
לכלל. זה יכול להיות שכמו שאמרתי, הפרט לא נעשה מוסרי יותר, אבל בכלל יש יותר דוגמאות לערכים נכונים יותר, כן? אמרתי, הרבה פעמים, עצם הקמת האום, החזון הזה ירד לטמיון עם כל הפוליטיקה שבדבר, אבל החזון היה לקחת, להקים ממשלת עולם בעצם. האום אמור להיות הממשלה העולמית. ובמקום לריב, כמו שראשי עירייה לא רבים ביניהם, אלא בסופו של דבר פונים לשר הפנים, לממשלה, לשרים, והשרים עושים סדר בין הערים השונות. אז גם מדינות היו פונים, היו צריכות לפנות לאום, האום היה עושה סדר. טוב, עד שנכנסו שם כל הרשעים הגדולים, שאין איזה סדר ואיזה איזה, הכל, כל האום הוא ריקבון אחד גדול. ברוך אתה, אלוהים, שהכל נהיה בדברו. התחלתי בזה שרב חיים מוולוז'ין מתמקד פה בשער, בעצם הרבה מאוד מכל נפש החיים, בשתי נקודות, נקודת החיבור, הירידה וההופעה, התברכות, והנקודה השנייה זה על ידי מעשי אדם. מה אנחנו כמעשי אדם עושים, מה אנחנו מועילים, מה פועלים, זה היה התבהר בשער א', למדנו כמה פסקאות בשער א', על זה שכל העולמות יושבים לנו על הכתפיים, ובשער, כאן בשער ב', ב-ה', הוא מתחיל מזה. אמנם רק נקרא את המשפט הראשון, עיקרו של התוספת זה ריבוי ברכה בעולמות על ידי מעשי האדם, ומהות העניין צורך העולמות לזה. ואז בפרק ה' הוא מדבר על העמל של האדם, נראה בפרק ו', כן. וכמו שעניין חיבור וקיום נשמעת האדם בגופו, הוא על ידי אכילה ושתייה, ובלתם תיפרד ותסתלק מהגוף, כן חיבור עצמותו יתברך אל העולמות, שהם סוד האדם הגדול, כדי להעמידם ולקיימם ולא תגעל נפשו אותם, גזרה רצונו יתברך שיהיה תלוי בעסק התורה ומעשה המצוות ועבודת התפילה של עם הסגולה, ובלתם היה הוא יתברך, מסלק עצמותו יתברך מהם, וכרגע היו חוזרים כולם לאפס בעין. כן, אז ממש בפסקה קודם, נעלה קצת בעמוד כופחת למי שתסיים את הספרים האלה, ממש סוף פרק ה', הוא שגורה בפי חז"ל שהאדם הוא קונין ודיוקן מלכו של עולם, כמו שאמרו, לא תלין נבלתו, כי כלילת אלוהים תלוי. אמר רבי מאיר, משל למה הדבר דומה? לשני אחים תאומים, אחד מינו מלך, אחד יצא ללסטיות, צילה המלך הותלאו, כל הרואה אותו אומר, המלך תלוי. פרש רש"י, אף אדם עשוי מדיוקנו של מקום. כאיש באמת, זאת אומרת, האדם עשוי מדיוקנו של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מופיע בעולם דרך מעשי האדם. איזה מעשי האדם? הבחירה החופשית. רק היום למדנו באורות התשובה ממש משפט אחד קצר של הרב בעניין הזה, איך שהבחירה החופשית היא הקובעת. יש פה במקרה לא, אין. רק מאורות התשובה. לא, לא, אל תביאו, זה בסדר. זה משפט קצר אחד מאורות התשובה שבדיוק למדנו אותו היום, שהכל תלוי בבחירה, ברצון של האדם. הרצון של האדם הוא הפותח את הפתחים לעשייה, לגידול. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מצפה שהאדם יעשה, יבחר בטוב מתוך רצון חופשי, ועל ידי הבחירה בטוב, העשייה של הטוב, אז נפתחים כל צינורות ההשפעה האלוקיים למעלה. אז למה הוא מדמה את זה? נחזור לפסקה הראשונה. כמו שהנה חיבור וקיום, נשמעת האדם בגופו, נשמעת האדם בגופו, איך? נשמה שנתתי בך, אחיה אותה. במה? אכילה ושתייה. אכילה ושתייה, נשמה שנתתי בך אחרי אותה. גם הקדוש ברוך הוא כביכול, החיבור הנשמתי של העולם, של הקדוש ברוך הוא, צריך את מעשי אדם. גזרה, עוד פעם אני קורא את הסוף של הפסקה, גזרה רצונית ברוך שיהיה תלוי בעסק התורה, ומעשי המצוות ועבודת התפילה של עם סגולה. שלוש נקודות שהוא מונה פה. עסק התורה, מעשי המצוות, עבודת התפילה, כלומר, תורה, מצוות ותפילה. תורה ומצוות, רק להשוות, מה תורה ומצוות, מה המשותף להם והשונה בהם. המשותף להם, תורה, וירד השם על הר סיני.
התורה יורדת מלמעלה למטה. המצוות יורדות עלינו, קידשנו במצוותיו וציוונו. קידשנו במצוותיו וציוונו. הרב דודקב, תגיד לו שאני בשיעור, קיבלתי את השיחה, אבל אני בשיעור, אני אתקשר איתו אחר. שלום הרב, זה תלמיד של אוריקים, הוא בשיעור יחזור. כן. מרבנים אני פוחד, אז אני עונה להם, בסדר. טלפון פה, שנקרא טלפון אדום, אבל כן. אבל אם אני עונה, אז הוא מתחיל לדבר איתי, אז לכן אני מרקש תמיד מהבחורים לענות, ואז זה יותר פשוט, כן. אז שוב, הרצון, תורה ומצוות, תורה יורדת מלמעלה לגמרי. מצוות, מה זה המצוות? יורדות, עולות, נו מה, תגדירו. בואו נלך לתפילה, מה זה התפילה? מלמטה. מלמטה למעלה. עבודה שבלב ואומר זוהי תפילה. התורה יורדת, התפילה עולה, והמצוות יורדות ועולות, מעשה המצוות. זה הקישור. יש לנו פה שלושה גורמים. התורה יורדת. אני חושב שזה אחד הרמים של זה. טוב, בסדר. אני עכשיו בהתקשרויות לרמים על השבושים, אז טוב, הנה. חברים מחייכים, אז כאילו, כן. התורה יורדת, וירד השם על הר סיני, נותן תורה לעם ישראל. התפילה, עבודה, עבודה שלנו, עבודה זו תפילה. והמצוות, חוליה מחברת, יורדות מלמעלה אשר קידשנו במצוותה וציוונו. אבל מי עושה את המצוות? אנחנו עושים את המצוות. בתורה אנחנו לומדים את התורה. לומדים את התורה זה סוג של עשייה, אבל זה לא עשייה ממש. זה עשייה רוחנית. מדוע? כי התורה יורדת ואנחנו מקבלים את התורה. משה קיבל תורה מסיני. התפילה, אנחנו כולנו עושים אותה, עושים מלמטה למעלה. והמצוות חוליה מקשרת, יורדים ואנחנו עושים אותם. לכן אומר חיים וולוז'ין שזה שלוש נקודות שמחברות, בעצם הן פותחות את מה? את צינור ההשפעה. מהקודש בריחו לשכינתה, לברוך אתה השם, להתברכות של הקדוש ברוך הוא, כן. ונקרא שוב את המשפט, גזרה רצונו התברך, גזרה רצונו, גזר רצונו, אפשר לתקן גם את העברית של... אה, רק באכילת האכילה ושתייה, הנשימה של האדם מתחזקת בגוף, אין עוד מרכיבים, אם אדם לא קם את המצוות, אז הוא יהיה עולה בנכון. רשעים בחייהם קוראים מתים. אבל בסדר, אבל אם הנשמה שבהם קיימת. האם מותר, השאלה הלכתית, אדם רשע, רשעים בחייהם קוראים מתים. אני הורג את הרשעים. נו, היה לנו 35 שנה כבר, 30 שנה. משמרות הצניעות, נו. אתם קצת בעניינים יודעים שיש משמרות הצניעות, אה? מי שלא, הורגים אותו, נותנים לו מכות והורגים אותו. למה? כי רשעים וחיים קוראים מתים. אז ממילא גם רק טילה קטלת, קמח תחון תחנת. מורידים ולא מעלים. מורידים ולא מעלים, זה מורידים ולא מעלים, אבל לא, לרצוח בידיים, הוא מת. רשעים וחיים קוראים מתים. זה הסמכתא שלהם, לכן מותר להרוג. כל הרשעים מותר להרוג. למה הם קוראים מתים? ממילא גם רק טילה קטלת. אז אוי ובוי, הם חיים. הנשמה כן. למה הם חיים? כי הם יכולים גם להיטיב. כל זמן שהנשמה והפי, מודה אני לפניך וכולי. אפילו עד זיבול המטרייטה, עד רגב האחרון, יכול אדם להערר, לחזור בתשובה, לתקן. אז יש לו הזדמנות, ולכן אפשר אסור להראות, כמובן, לא לגעת, ואפשר לשנות את כל הרצון, כן. אז נכון, אינו דומה מי שחוזר בגיל צעיר לחוזר בגיל מבוגר. אבל גם חזרה בתשובה בגיל מבוגר. יש הרבה אנשים מבוגרים שחוזרים בתשובה ובאמת מתחילים להרהר. היום יש תנועה חרישית. אשתי ראתה לי תמונה של דוגמנית, שחקנית, יש כמה כאלה שהולכת, היא ראתה לי תמונה, לא זוכר איפה ומשהו. הולכת, תראה פה את זה ככה, איך שאומרות, חנוק,
ממש פה חנוק עם כיסוי ראש כזה, משהו אימתני. דוגמנית, אחת הדוגמניות, לא משנה, אבל היא ראתה לי דוגמנית. סוג של חוזרת מתשובה או משהו, הולכת צנוע, החליטה ללכת... והעולם הבוהמי מתיירה מאוד, פוחד. וואלה, זה עוד יהפך למגיפה, ופתאום כל השחקניות, הבדרניות, כל האלה, פתאום יחזרו בתשובה. יש איזשהו תהליך של סידוד מערכות, חרישי, איתי, לבד. וזה סוד התיקון שהעולם עובר. שוב, נחזור, הקדוש ברוך הוא רוצה את המעשים של האדם. לא רוצה רוחניות. סיפרתי לכם אולי שבית הכנסת הישן של אלון מורה, שהיה מבנה, לא זוכר איך קראו לו, מבנה בנוי מפלטות כאלה שמצמידים אותם ואחר כך מצפים קירות באמצע, לא חשוב. מבנה בקבעי הבית הכנסת הראשון היה איפה שהיום שכונת נוף הדגן, שם זה היה. יש לנו מבנה אחד כזה, אתם יודעים איפה המגרש משחקים, הדשא הגדול בשכונת נוף הדגן. שם הם מתפללים בזמן הקורונה, עשו דשא סינתטי, יש להם מרחב ומחיה, אז ליד זה יש מבנה כזה, שהיה סוג כזה של מבנה בית כנסת. והיה שם תמונה שנשים צדקניות צעירו, רחמנא ליבא בעי, הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב. והיה חתונה, אני חושב, הברית, לא זוכר, ורב שלמה זלמן זצ"ל היה, הוא קרוב משפחה של משפחת לבנת, היה קרוב משפחה של, ואז הוא בא, בא לאלון מורה, אני קיבלתי את פניו, ישבנו בבית הכנסת, זה היה ממש בשנים הראשונות, שנה השנייה של היישוב, שלישית אולי, וישבנו בבית הכנסת, אז הוא ראה את הציור הזה של רחמן עלי בבאי, אז הוא אמר לי, כן, אבל לא רק לי בעלי בבאי, זה צריך גם מעשים, כאילו. אז אמרתי לו, לא רק לי בעיה, גם לי בבעיה, צריך גם מעשי ברור, אבל לא לשלול את זה. טוב, חשבו לי, אז איש מצוות, שוט עם תורה מעשית, בדוי, זה ודאי, כן. יפה היה להיפגש עם תלמידי חכמים כאלה, תלמידי חכמים באמת ש... זה זכות גדולה להיפגש, לשבת מחיצתה, וכן. מכל מקום, אומר, גזרה שיהיה תלוי בעסק התורה, ומעשה המצוות, עבודת הצילה של עם סגולה, לא של הגויים, גוי שעוסק בתורה, גוי זה, חיים, תפילה, האם תפילת גוי יכול להתפלל? להתפלל אליך דרך הבית הזה, וגם אנוכי אשר יבוא מארץ רחוקה, תתפלל אליך דרך הבית הזה, ואתה תשמע שמיים, כשלמה המלך, מלכים בית פרקחית, תפילת שלמה המלך, גם אנוכי אשר יבוא מארץ רחוקה, גם הגויים יש להם מקום בתפילה. תורה, סליחה, מורשה, קהילת יעקב, אל תקרא מורשה, אלא מאורסה, אין להם חלק בזה. ועבודת תורה מן השם סגולה, ובלתם, מה בלתם? אם רגע אחד ישראל מפסיקים, אין תורה, אין מצוות, אין זה. מה קורה? היה הוא יברא מסלק עצמותו, יתברך מהם, מי זה עצמותו? עצמותו זה הסתים, זה לא הגליה. כל כוח הגליה ניזון מהסתים. מהסתים. ברגע שאין בגילוי, אין אותנו, אין ישראל, הכל נהפך לאהבה. כרגע יוחזרים גם לאפס בעין. אז עוד פעם, רב חיים, ולא לשיטתו, זוכרים, למדנו. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. מה אומר את זה רב חיים וולוז'ין? בתחילת הספר ממש, בתחילת זה, מחדש בטובו בכל יום תמיד. הקדוש ברוך הוא כל יום הוא בורר את העולם. מחדש בטובו, הכוונה הוא מחזיק את העולם שלא יתפרק. כי ברגע אחד שהקדוש ברוך הוא עוזב את כפיו, כל העולם נהפך לעין ותוהו, ברגע זה הכל נגוז ואין עולם. אז כל יום הוא מחדש בטובו בזה שהוא מחזיק את העולם, שלא יתפרק. באמת לא יחזקת העולם, במעשים שלנו. כמה שאנחנו מזלזלים בעצמנו, מה כבר יכול מעשה אדם לחולל, מה זה תלוי בעולם. ולכן אמרו רזל, היי תכתיק כי ארבע רוחות השמיים פירסתי אתכם כשם שאי אפשר לעולם בלא רוחות, כך אי אפשר לעולם בלא ישראל. או, היום, מה? אפשר לעולם בלא ישראל? וואה. דקה, כל הגויים לא התקיימו אפילו דקה בלא ישראל. מבינים את זה? חלק מבינים, חלק לא מבינים, כן? וגם כל המעצמות הגדולות מבינות לגמרי, כן? עכשיו שמעתי, משה, אי אפשר לישראל בלא כושרות. היה פה
הרב שהמשגיח אחראי הכשרות במשטרה, אז הוא בא לפה לאלון מורה לבקר בכושרות, להספגש עם כושרות. זה אימפריה היום, זה. אז הוא אמר לי, תומר, בנצי, אתה יודע, כל הבדצים רועדים מכם, ברגע שאתם מפרסמים משהו, א', אני מעביר מיד לכל הבדצים, שישרו קרב ושיבדקו וזה, קחו את עצמם, כל הבדצים רועדים מכם. ברוך השם, מה זה רועדים? אנחנו מפחידים? אנחנו פשוט אמיתיים, חושפים הכל, בלי זה. אז להבדיל, כמו שכל הבדצים פחדים מכושרות, כך כל הגויים פחדים מעם ישראל. אז כושרות זה בקטן עם ישראל. לקחנו לעצמנו קצת, מותר לנו לקחת קצת זה, אבל... כן, ברוך השם שזכינו לייצב משהו בריא, בריא, וזה נותן את אותה, כמו שאמרתי, כן. כן, אי אפשר לעולם בלא ישראל, כן. טוב, יש פה על כמה דברים, כן. והוא שאמרו בויקרא רבה, ברכי נפשי את השם, וכי מה ראה דוד להיות מקלס בנפשו להקדוש ברוך הוא? אלא אמר, הנפש הזאת וכולי, הנפש הזאת אינה אוכלת בגוף, הקדוש ברוך הוא אין לפניו אכילה. אז בעצם זה המאמר שהוא הביא אותו ב-ה', אמר, אני חמישה בפרק ה' בעמוד גופי, אני חמישה בחינה שכנגד מי אמרם דוד, לא אמרם אלא כנגד הקדוש ברוך הוא כנגד הנשמה, מה הקדוש ברוך הוא מלא כל העולם, אחרי הנשמה מלאה כל העולם, מה הקדוש ברוך הוא רואה ולא נראה, אף נשמה רואה ולא נראית, זן את כל העולם, מה ששמע זן את כל העולם, טהור, נשמה טהורה, יושב בחדרי חדרים, גם הנשמה יושב בחדרי חדרים, יבוא מי שזה, זמן חמישה, ברכי נפשי, בדומה לזה, הוא מביא פה את המדרש, גם על ברכי נפשי, הנפש הזאת אינה אוכלת בגוף, והקדוש ברוך הוא אין לפניו אכילה. ולכן אמרו, מה הנפש אינה אוכלת ואינה שותה, ככה הקדוש ברוך הוא אינו אוכל ואינו שותה. מה פירוש? הוא לא ניזון מאיתנו, זה לא שאנחנו אנחנו עושים מצוות והוא אוכל את המצוות, מקריבים קורבנות לכאורה את קורבני לחמי לאישי, קורבני לחמי לאישי. אז איך אומר לנו רבי יהודה הלוי בכוזרי במאמר שני, אומר המלך שואל אותו, מה זה לחמי, מה הקדוש ברוך הוא אוכל לחם? אז הוא אומר לאישי מיישב כל קשה, זה בנוסח העתיק של זה, לאישי מתרץ כל קושייה, שהלחם הוא לא לקדוש ברוך הוא, אלא לאישיו של הקדוש ברוך הוא, לאש של הקדוש ברוך הוא, האש, קצת האש, ארבע גלגלים, גלגל האפר, גלגל המים, יותר עדין, גלגל הרוח וגלגל האש. מי יותר עדין, הכי עדין? האש, היא העליונה ביותר. האש היא הרוחנית ביותר. ולכן, אש תמיד עולה למעלה. גם עם ברנר, ברנר, עבדתם פעם עם ברנר, ברנר זורק את זה, זורק כלפי מטה, כי יש זרם של גז, אבל קצה השלבת, מה? עולה כלפי מעלה, תמיד. גם אם נשים את הברנר, תמיד בקצה זה בסוף יעלה למעלה, בכוח הדחיפה של הגז הוא יורד, אבל הוא תמיד, יש תמיד עולה למעלה. כשהגפרור בקושי דולק, מה אנחנו עושים? אנחנו מחזיקים גפרור עם האש כלפי מעלה. הוא מרפרף ככה, נו, אז מה עושים? הופכים את הגפרור. למה? כי האש תמיד עולה למעלה, אז יש לו יותר בשר לאכול. כן או לא, חברים, אני לא מדבר באוויר, אני... אנחנו מזרד די יוסף קעתינה. עכשיו, בחנוכה, זה... אז כמה פרעיתי, מנסים להדליק עם גפרור מלמעלה. לא, תחזיק את הגפרור הפוך, בהטייה. אז זה ידליק לך טוב, את הנר חנוכה, כן. טוב. אז אש תמיד עולה למעלה. האש היא שורפת את החומר. היא שורפת את החומר, מעכלת אותו והופכת אותו לאנרגיית אש. שלכן היא החוליה המקשרת. לכן הקדוש ברוך הוא, איך הוא נראה? אש אוכלת אש. על הר סיני, אש, הר סיני מלא, עשן ואש וכו'. אז נכון שאליהו בהר הכרמל, בסוף איך הוא רואה את הקדוש ברוך הוא? אש, רוח חזק מפרקרים, וגם אש, לא ברוח השם, לא באש השם, אלא במה? בכל דממה דקה.
הכל, מה דקה, מה זה? ילד אליהו את הדרתו, והוא אומר, מה לך פה אליהו, מי לך פה אליהו, קנו כנתי להשם. טוב, כל המדרש, לא נחיב סוגיית אליהו הנביא. אבל מכל מקום, הנפש אינה אוכלת ואינה שותה. כשאנחנו אוכלים ושותים, למה? לנפש? הנפש לא אוכלת ושותה, אנחנו לא מאכלים אותה. הקדוש ברוך הוא אינו אוכל ושותה. אז מה זה האכילה ושתייה שמקיימת את הנפש? זה בעצם האכילה ושתייה כדי לקיים את הגוף, כדי שהנפש תוכל להתעלות בו. אש באוויר לא יכולה. יש דבר כזה. יש אש באוויר. אלף ברקים. ברקים זה אש בכלום. אין להם מה לשרוף, אין להם חומר. זה התפרקות חשמלית. התפרקות חשמלית שיוצרת אש, אבל הברק הוא חשמל בעוצמות שאנשים קשה להם להגיע, לא יכולים אולי להגיע לעוצמות של ברקים. עוצמות של אלפי, אולי עשרות אלפי ואט, שאם מודדים את זה בכלים, כלי מדידה שלנו. זה עוצמות של חשמל נוראי, כמה אנשים נפגעו מזה לפני שנתיים, ממש היו אנשים על מה? היה שפת הים, הייתה משפחה שהייתה ולא הייתה מוגנת, ורק אחד נהרג, אני חושב, אחרים נפצעו, נשרפו, זה נורא, ברק הוא מחולל שמות, זה אש שהיא פוגעת בחומר, היא שורפת אותו, כן? זה קביעות שאנחנו מקבלים מהזה, כן? בכל אופן, הגוף נותן, זה, ואז הנשמה או הנפש אוכלת בגוף, כאילו נכנס בגוף שהגוף מזין את עצמו באכילה ושתייה. כן, ככה הקדוש ברוך הוא מזין את עצמו מהמעשים הטובים שאנחנו עושים, תורה, תפילה ותורה מצוות ותפילה. אם נזכר, תחילת רבי יהודה הלוי, תחילת הכוזרי. זוכרים איך ציירנו את כוונתך רצוי מעשך אינו רצוי? איך ציירנו את זה? שני קווים, כוונתך רצויה ומעשך אינו רצוי. ואמרנו, זה מקביל לכוונתך זה הנשמה והגוף. כוונתך, כוונה זה נשמת המעשה. הנשמה היא נשמת הגוף, ובגדול, קדוש ברוך הוא והעולם, שזה מה שהם חיים אומר פה בעצם. הנשמה והגוף מתאים לקדוש ברוך הוא לעולם. רבי יהודה הלוי ממשל את זה לכוונתך רצויה ומעשך אינו רצוי. שיש נתק בין הרוח לבין החומר. כן, אומר לנו חיים מוולוז'ין, באכילה הוא שתייה, אכילה הוא שתייה, כן? להזכירה, באכילה הוא שתייה, יותר משאר ההנאות, ישמעונו זה העניין הנ"ל. והוא, שהגם שהנפש עצמה לא אוכלת ולא שותה, עם כל זה, הרי כל עיקר חיבור הנפש עם הגוף כאחד, וקיומו מספר ימיו הקצובים, הוא תלוי על ידי המאכל, הוא שתיית הגוף. הוא תלוי, כלומר הגו, הנשמה לא אוכלת, הנפש לא אוכלת, אבל הוא תלוי באכילה ושתייה של הגוף. כן העניין, אם כי, ודאי שלעצמות אדון יחיד אין סוף ברוך הוא. עצמות, עצמות, אדון יחיד ברוך הוא, סתים. אינו נוגע חצי שלום, שום מעשה המצוות, ותורה ועבודה כלל, ולא אכפת לכלל. כמו שכתב, ככה כתב ברוך הוא, אינו אוכל ואינו שותה. כמו שכתבתי לילה במאמרים, אני אזכירה מפרק ד' אמנם, כל עיקר התחברותו התברך אל העולמות שמסודרים כאחד כתבנית אדם בכל הפרטים ועברי האכילה כולם, גזרה רצונו התברך שיתעלו במעשיהם הטובים של עם קדושו, שמהם העניין האכילה ושתייה אל העולמות, לעמידם ולקיימם ולהוסיף כל קדושתם ואורם, על ידי התחברותו התברך עליהם כראוי, כפי הרצון העליון התברך שמו, הכל לפי רוב המעשה של עם סגולה, שהם המתקנים ומאחדים העולמות, שיורים לקבל שפעת האור ותוספת שאתה יתברך כעניין המזון שהוא מוסיף כוח בגוף מעדן אותו. אז שוב הוא חוזר כל הזמן למשל ולנמשל. המשל הוא אכילה ושתייה, הנמשל ההאחזות, הקשר של הקדוש ברוך הוא איתנו עם בני אדם על ידי העשייה של עם סגולה. וכל הזמן ההדגשה היא עם סגולה, עם סגולה. מה שמאוחר יותר בדברי הרב, אולי נוסיף על זה בעצם. אנחנו, מה אנחנו מדגישים מאוד? כלל ישראל וכנסת ישראל וארץ ישראל וזה.
וואלה, אתם עם ארץ ישראל שלכם, תדברו על השבת, תדברו על, על כשרות, על, על כל זה, תדברו על דברים האלה, מה אתם, רק נטפלתם לארץ ישראל, נדבקתם לזה, הציונים, זה, מה, מה קרה לכם? בואו תפקינו איתנו על קדושת השבת ועל זה. אנחנו דבקים בעם ישראל, נרב חיים וולוז'ין פה כל הזמן מדגיש, עם סגולה, עם סגולה. כמה פעמים הוא אמר את זה על עם סגולה? לפחות 3 פעמים בפסקה שקראנו, על עם ישראל ועם סגולה. זה מפני שכל הנקודה היא להבין את מעמד ישראל בעולם, לא תורה ומצוות. האם יש ציבור שמדבר על תורה ומצוות מבלי להדגיש את סגולת ישראל? יש לצערים, הם לא מדגישים. ולכן תורה ומצוות, וכשאין תורה ומצוות מלאים, ויש צבא בלי תורה, זה לא צבא, וזה לא זה, וכולי, וכל התוצאות, תוצאות הרות גורל של תפיסה מורדת. אנחנו רואים שבעלי הסוד, הם חייבים וולוז'ין, עמוק בחוכמת הנסתר, מדגיש עם סגולה, עם סגולה, עם סגולה. כן, כן, אז הוא מוסיף כוח בגוף ומעדן אותו. כן, יש פה קצת עוד הערה, כדאי לקרוא את ההגה. ההגה הזאת, הרגע שאפשר לקרוא אותה, וגם אל נשמעת האדם עצמו. רואים את ההגה בעמוד קופיות בספר הזה. כמו שאמר בקהלת, אין טוב באדם שיוכל ושתה. כל אכילה ושתייה שנאמר במגילה הזאת בקהלת, בתורה ובמעשים טובים הכתוב מדבר. בקהלת זה משל, תורה ומעשים טובים. וכן נשמע בסימן פסוק י"ד, אמרו, אמרו צדיק כי טוב, כפרי מעלליהם יאכלו. מה כל כך אכילה או אכילה אכילה? אומר פעמים וולוז'ין, זה לא אכילה, וכן בהפך. ויאכלו מפרי דרכם, מה זה ויאכלו מפרי דרכם? אכלתם אותה. עשיתם דברים, פעולות רעות, אז אכלתם אותה. וראי המהם לה, דמזונה דאורייתא, אי ומזונה דנרן. נפש רוח נשמה. מזונה דאורייתא, המזון של התורה, הוא מזין את הנפש. ושם הרשמונה, נשמתה, התפרנסת במילים דאורייתא, דהינו נעם עלה. כי עניין למה דגוף המבין לידי אלמה. כמו שהגוף מתפרנס מאכילה ממש, אז הנשמה מתפרנסת מזה. תרגום, כן, נפשתית עסק באורייתא מלחם אבי התאכל. והיינו שם שולחנם של צדיקים וכן. וכמו שבמיני מאכל, אני חוזר לאגר, ממשיך באגר. יש מאכלים שכוחם רק לחזק דלת יסודות הגוף שיהיו בכוחם הראשון, ויש מאכלים שכוחם להוסיף כוח הדלת הזו בריבוי איכות. או למשל, יש מאכלים משמרים, יש מאכלים פורצי דרך. נו, הצמחונים שבינינו, טבעונים, מה? יש מאכלים שומרים. מה משמר? לא, על הלחם לבדו, יחיה אדם. אדם אוכל לחם, זה משמר. ומה פורץ? פורץ מאוד דברים... נו, אין משהו... בשר ויין, זה לא רק משמר, זה פורץ. מזון מלאכות, מזון מלאכות, אתם יודעים קצת מה זה מזון מלאכות? מזון מלאכות זה הדבש שהדבורות הפועלות מכינות כדי להזין את המלכה. יש בכל קן כזה שזה, יש מלכה, ומלכה גדולה, והיא מולידה הזה, וכל הפועלות מפנקות את המלכה, ומביאות לה מזון מלכות. והאדם למד להשתמש במזון מלכות וללמוד שיש בזה סגולה, היו שנים שהיו רוצים את זה, בזנה האחרון כבר לא כל כך שמעתי על השימוש במזון. יש למישהו במקרה כברות, מישהו עוסק בכברות מבלי להקץ? רייכמן. יאיר רייכמן, כן, היה לו, היה לאבא של כברות. אז מי שמכיר, יש שם היררכיה שלמה, יש פועלים ופועלות וזה, והם מזינים לרגע. מזון מלכות הוא דבש מאוד מאוד מר, אי אפשר לאכול אותו, אבל הוא מזון מרוכז, מרוכז, מרוכז מאוד, של חולים שצריכים יותר תוספות, הם נותנים את המזון הזה, מערבים אותו בקצת דבש, ובאחוזים שלו, לא יודע בכמה, ממש טיפה בדבש, ואוכלים את זה ומקבלים אנרגיות, שזה מוסיף אנרגיות. אז אם חסר לכם אנרגיה, או שתאכלו ב-12, נו, ב-12 אתם יודעים מה זה? ב-12, זה המזון היסודי של הגוף. כך אומרים כל הדוקטורים והלמיניהם, השפים האלה, אומרים בי 12.
אז עושים חקירות ואומרים, חסר לך B12 בגוף. B12 זה הדבר שמייצר את החלבון. בעצם החלבון הוא כוח חיים. בכל תא, תא כזה קטן, ממה מורכב? עיקר התא מורכב מחלבון, חלבונים. ואיך החלבונים מייצרים על ידי תוספת B12 בגוף? בסדר, אל תשאל אותי איך. ידיעות, ידיעות בדוקטורט שלי ברפואה, זה היה. אז יש מזונות שהם מחזקים את האדם, ובפירוש, אבל מה עם כל פת במלך תאכל, מה עם מסורת אשתה? אפילו. אפילו פת במלך תאכל. אפילו הלכת לישן, בתורה תעמל. שזה לא יהיה סיבה לא לעמוד בתורה. אין לי את המזון המפרה, אין לי את המזון המזניק. מזניק. סטארט-אפ, מזון סטארט-אפי, כן? אנחנו אוכלים מספיק פה ישירה, יש מספיק דברים, משתדלים להזין, לא לאכול מהאמה בין האמה. אצל התימנים, זה היה שגרה, אצל התימנים, מה באמת היו אוכלים בתימן? לא היה. אז היו אוכלים למלאווח וג'חנון, וקובאנה, ועוד, הכל בעצם קמח עם קמח עם קמח. משמינים, זה אנס. הם לא היו משמינים. טוב, זה היה סגולה, סיירתא דשמיא, שהקדוש ברוך הוא קיים אותם מזה, כן. אז יש מאכלים, נמשיך לקרוא את הארץ. וכל המעל האדם להוסיף כוח גופו יותר על כדי קו הבריאותו. כל המעל האדם, כמו שאומרים, צמחונים, טבעונים, לאכול רק מאכלים בריאים. והיא לא מסתפק באכילה מועטת בצמצום כדי קו חיותו. כן, גם הנפש לא תמלא באכילה מועטת של תורה ומעשים טובים. וזה כל האדם, לרבות תורה ולהוסיף מצוות. עד שימשך תוספת ריבוי קדושה וברכה בעליונים ותחתונים. יתר עד כדי מידת הקו שנטע הקדוש ברוך הוא שמו בעת הבריאה. כלומר, לא להסתפק במינימום, אלא לעבוד תמיד ליותר מהמינימום. כלומר, כן. עוד פסקה אחת, רק שנקרא כאן, אני רואה שאנחנו כבר צריכים להפסיק. וזהו עניין הכתוב, אני מדלג לזה, לכו לחמו בלחמי, שפרשו רזל ורם אמלה, היינו בלחמי ממש, כביכול לחמו התברך, כמו שאמרו בזה, תקין פטורה למערך, אכן שולחן לאדונך. לכן, בשבת, למשל, כל השירים של הארי הקדוש, שירים, כן, סעוד אתן, איך סדר, סעוד אתן, יש בלער שבת, בשבת בוקר, ובשבת בזה, כל מיני הזמנות של הקדוש ברוך הוא לסעודה, כי בסעודה אנחנו אוכלים, מערבים את הגוף, בשבת קודש כל האכילה היא אכילה קדושה, וזהו, כן. אולי אפשר לגמור פה, כי זה ממש, עד סוף הפרק זה על האוכל, אז ממש נגרוף את זה ב-2-3 דקות. פרשת בלק, כי ממנו תאכל, הוא תינר התקיף עד הוא זכר, תינר זה צור, סלע. הוא זכר כביכול, אי הוא מפרנס לה ואייב לה מזונה, וגינגן, כי ממנו תאכל, ולת מזונה בעיר מה ממנו. אז נגרע את התרגום, כי ממנו תאכל אותו הסלע הקשה, שהזכר מפרנס אותה ונותן לה מזונות לנפש, משום זה כי ממנו תאכל, כן. ואין מזון בעולם הזה, אלא ממנו מהתלמיד חכם. ואינו ברעיה מהמלה, וכן אמר המגיד לבית יוסף. יש המגיד, מגיד מישורים. זה דברים שהבית יוסף קיבל מהמגיד. בעניין המן, לכל הנבראים צריכים מזון, אפילו ספירות, דינו נאצלים צריכים כביכול מזונה. כלומר, הרוח הרב צריכים כל מזון. והמזונה לספירן, היא תורה ומעשים טובים. להבדין לטעת, עוד פעם אותו עניין של רמחה. המעשים הטובים שלנו מזינים את הרוחניות הגבוהה. ודברה הם מהים לה, קודש ישראל השם ראשית תבועתו. ישראל יתקריאו אילנה רבה ותקיף, מזון לכולה בי. אילן גדול, יש בו מזון לכולם, בי אורייתא, דיו מזונה לילה, בי צלותא, דיו מזונה לטעת, אפילו מלאכים, לתלון מזונה אלא בישראל. דאילה וישראל יתעסקנו באורייתא, לא הבנה חדבון מזונה מסידרה דאורייתא, דאים טילה לעץ, הדעת דוכתיב, עץ חיים למחזיקים בה, ולאיבה דאי מצווה. לאיבה זה לעץ, עץ החיים, על הפרי, כן, הפרי שהוא המצווה. והרמק, זה על רמז, זה ספר אלימה, הוא דרב שאומר אמונים, אמר ישראל מפרנסים לה בים שבשמיים. וואי, מדהים. ישראל מפרנסים לה בים שבשמיים. אז הקדוש ברוך הוא, לפעמים הוא רעב כבר,
והוא צריך, איפה חז"ל אומרים? הקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתם של צדיקים. למה הוא מתאווה? כי הוא כביכול, נו, חברים, אני צריך פרנסה. מי זה אני? לא הנסתר, הנסתר עצמותו, לא. אבל הנגלה שבו, השכינתי, צריך שאנחנו נזין אותו בתורה ומסיוצורים שלנו. מוסר גדול, מוסר גדול. טוב.